איזה קור עבר עליי, זה קצת יותר מדי. איזה פדיחות עבר עכשיו מישהו והוא ראה אותי שרה לעצמי כאילו למצלמה. בטח הוא חושב שאני מה זה מוזרה. בכל מקרה, אני ברכבת, אני בדרך לתל אביב. אני סופר מתרגשת מהיום, כי הולך להיות יום סופר פרודוקטיבי, ואני הולכת לפגוש חברים שלא פגשתי מלא זמן, כל מיני אירועים מרגשים. כולם מסתכלים עליי, או שאני סתם פרנואידית. כן, אני לפעמים יותר מדי אוברטינקינג. נדבר אחר כך. הרכבת הגיעה. The train of 932 Modi'in Center. את עמדת פה ואני מחפשת אותך, וכאילו, ופתאום מסתבר שזאת היית. אני חשבתי שזאת הייתה מישהי שהלכה לשם, חשבתי שזאתי. תראי לנו את המצלמה המושלמת שלך. אני עם המצלמה הזאתי, זאת פד 3, מצלמת פילם בת 60. וואו! עכשיו הילה שואלת אותי, אולי אני אשאל את הזוג החמוד הזה שישב כאן. זה אבא ובת, לא זוג. לא משנה, סליחה. לא, היא הייתה עם משקפי שמש, לא ראיתי. אבל לא משנה, קיצר, היא שאלה אותם אם אפשר לצלם אותם תמונה. ברור שאני אשאלה, אני אצלם אנשים בלי שהם ידעו ואז יקחו, ישברו לי את המצלמה. נכון, לא, זה ברור שכן. אני חשבתי תמיד שאת פשוט כאילו מצלמת אנשים שאת מכירה ממש. לא. אני מצלמת גם הרבה אנשים שאני מכירה, זה כן, אבל אני גם מצלמת כל מיני אירועים, נגיד האישה הזאת עכשיו שפה. ואגב, האנשים בתל אביב באופן חד משמעי מסכימים הרבה יותר מהאנשים בירושלים. די. הנה הילה שוב שאלה מישהו אם אפשר לצלם אותו, ודווקא לא בוק. הרחובות כאן מה זה יפים. איזה כלב מתוקי! יואו! הוא אוהב אותך! יואו, איזה מגניב זה. אוקיי, הגענו ליעד. יש כאן את תיאטרון גשר. יואו, הרחובות בתל אביב יפו? טוב, זה פחות. הילה דופקת לי בוק. היא אומרת לי, יאללה, בוא נעשה כאן איזה משהו מבוים יפה. הלו, הלו, אז היום יש לי יום הולדת. וכמה את? היום אני בת 16. שתבינו שאני גדולה ממנה בעשור ושנה. 11 שנה. תראו, אני סבבה עם זה. זה לא מרגיש לי, זה מרגיש לי כאילו היא בגילי, כי היא באמת כאילו מתנהגת כמוני, אז... היום אנחנו חוגגים לי, ואני רציתי להעביר לכם מסר שבגללו לקחתי את המצלמה. רציתי להגיד לכם שאל תפסיקו ליצור. אנשים אוהבים ליצור דברים, ואז מגיעים לנו בחיים כל מיני שלבים כמו בית ספר ודברים כאלה שרק מורידים לנו את הרצון ליצור כל הזמן. אז לא, אז אני אומרת, אל תפסיקו ליצור, לא משנה מה קורה. אהבתי את המסר, את 10. ככה? טוב, נו, הנה. תדה! יש כאן מכירת חיסול של שמלות קלה. צריכה אחת באופן דבר. כן, אני חייבת. תראי, אני נשואה. חדשי, מיכל. היא לא מאמינה. למרות שמקודם שאלת אותי אם אני נשואה. זה היה בצחוק אבל. אוקיי. תקשיבי, השמלה הזאת תתאים לך בול. לי? כן. אני אומרת עכשיו חתונה. חליפה של בעלך לעתיד. חתיך אש מגיל 6. מה זה? זה נראה כמו חול. יש כאן וייבים של אירופה באוויר. אומייגד, איזה כלב ענקי. איזה חמודי. אבל תיזהרי לא ליפול. לא! תראו כמה כלבים! איזה חמודים! זה ממש כמו שיירה. מיכל, את יודעת מה אנחנו הולכות לעשות היום? מה? פשוט לחגוג. ממש! שינוי תוכניות, היינו צריכות לשבת במסעדה. אני בחרתי. כן. ליום הולדת שלי. אבל אנחנו בסוף נלך לדיזינגוף. יולי הגיע! לונג טיים! איזה פרחים יפים! פרח לפרח. יואו, זה מהמם. זהו, עכשיו זה רשמית התחיל. מרנין חושים, איך מתאים לך המשקפיים שלי. מרגישים עם זה כאילו אתה ביקום מקביל. כי אני רואה לא טוב. האוכל הגיע, אנחנו אוכלים פיצות. מאחורי הקלעים. איך נוגה דופקת בוקים. כל אחד רושם להילה ברכה ביומן שלה, וזה ממש כמו, איך קוראים לזה? שעושים בתיכון. ספר מחזור. ספר מחזור, בדיוק. יש לי סקופ, רוצים לדעת. מה? אוקיי, המפקד של אחת הזמרות הכי מצליחות בארץ התחיל איתי. איך הן אוכלות?
מתוקות. אז מיום הולדת לפגישה עם חברה שגם לא פגשתי מלא זמן. אני ממש עושה היום השלמת פערים עם כולם. אז אני עכשיו הגעתי לשרונה. אני רואה אותך, את עם ג'קט חום, נכון? שלום. איזה יפה, איזה לוק. פגשנו כאן כמה חברות. איזה חמודות. וכמה אתן? 15 מגניב, כל מיני גילאים, יפה. אין לכם פורים? לא, מחר. מחר, יפה, תהנו. טוב, הזמנו לנו שוקו חם, כי אנחנו... בדיוק. וואי, מהמם לך, את נראית ככה כמו בלר מאחת שיודעת. יואו, כתבו לי את זה גם. כן, זה בול. מוזר לי. שמתי את זה בבוקר ואז אמרתי, או שאת נראית כמו אמא של שבת, אלא זאת אלה שלחות אמא של שבת לגן. תשמעי, זה מהמם. תנסו לנחש בתגובות מה חדש אצל טל. יש כאן משהו מאוד שונה. טוב, מה נגלה להם? דננה, היא צבעה את השיער לאדום. לאדום או ג'ינג'י? זה ג'ינג'י, זה חום אדמוני. כן. כשראיתי טל מרחוק, אז בהתחלה כזה לא זיהיתי אותה, כי השיער שלה ממש התארך. מה השערה? היה לה קרה. אז בגלל שהיא עשתה מחליק, ובדרך כלל היא עושה בייביליס, אז פתאום כזה היא נראית אחרת. ממש, זה גם שווה לי. כל פעם היא נראית מושלם. אבל כאילו כל שנה היא עושה עוד גלו-אפ, ועוד, ועוד. מה נזכר? תשאירי לי גם גלו-אפ. לא בסדר. ואני אצלם אותך, סתם. טל מצלמת אותי, אמרתי, אני אתפוס אותה ברגע. אני וטל דיברנו כל כך הרבה שהמוח יצא לנו מהראש. אז עכשיו אנחנו נפרדות לנו, וצריך לעשות את זה יותר. ממש. תמיד אומרים כזה, צריך לעשות את זה יותר, ואז זה לא קורה. בזמן האחרון אנחנו נפגשות עם זה, כאילו. יוצא לנו לגמרי כזה לעמוד בזמנים, כזה כל כמה זמן נפגשות. נכון, למרות המרחק. נכון, והמרחק הוא חתיכת מרחק. טוב, הגעתי סינמה סיטי בגלילות. אני הולכת לפרימיירה של זיגי, וכמה מהחברים שלי גם הולכים לשם. הגעתי. טן טן. הנה חברים שלי, הבסטיז. מכוון אותי לאן להגיע. אני מתחבא לאור. הוא לא רואה אותי. בואו, אני כאן! חברים, דידי התאימה את הג'קט לשיער של אור. אוי, מקסים. הסודות של אור. מה זה, תראו לי. קסם? יש לי פה פופקורן ריק, נכון? אוקיי. שימי לב. אוקיי. עכשיו, פוקוס, פוקוס. אני רואה שאתה מכניס פופקורן. פוקוס. אני ליטרלי ראיתי. תראי, זה מלא. זה לא. זה ממש לא, תראו. רשום פה פייק. ידעתי. יאללה, אנחנו נכנסים. היום אכלתי פיצות, כנראה שאני אוכל עוד פיצות. יש בהשקה מלא צופים חמודים, הנה כמה מהם. יש כאן בלגן מטורף על השחקנים, אי אפשר לעבור. לאחר שנה, סוף סוף זה יתרוקן. בוקר חדש, אנרגיות חדשות. מקסים, תראו איך אור נוסע, כי אין לו כוח ללכת. עצלנות לשמה. טוב, אז הגענו לרמת גן, יש לנו עכשיו חזרות לשתי הופעות שהולכות להיות לנו מחר. זה לא קשור למחזמר שהיה צריך לקרות. זה כזה הופעות פורים. זה הלבוש שלי להיום, פשוט זרקתי על עצמי משהו. טוב, הגענו לסטודיו. כאן נעשה את החזרות. אני בהופעות הולכת לעשות סטנדאפ לפורים. יש שם גם את שיר הסליים, ככה נוסטלגיה. מקווה שזה יצחיק. את קרינג'ית! סליים הכי שווה, התחלתי מהסליים עכשיו מכאן. זה נראה לי מצחיק ומאוד מצחיק, וגם הצפיות היו די מפחידות. התחלתי מהסליים, יא! התחלתי מהסליים עכשיו, כל החדר שלי דודים. סיימנו את החזרות, עכשיו הגענו לשרונה ויש מלא אנשים. חופשת פורים התחילה. זמן לאוכל בתיאבון, אני אוכלת בוריטו. אור מצלם סרטון לטיק טוק והוא התלבש כמו אלאדין ויש לו כאן מרבד קסמים. תרשים אותנו. לא, שימה על זה, שיהיה לי לה... מה? מה אתה עושה?
היא מלא, כמעט אהבתי. גו, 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 וואו, מרחף לו. איזה קול. וואה, עקף אותך. בוקר יום חמישי, אז היום זה היום של ההדלויאדות. אני לא ידעתי למה אני רוצה להתחפש, ולא היו לי גם תחפושות לפורים, ולא רציתי שוב פעם להתחפש לקאבוית, כי כבר התחפשתי ממש לפני איזה שבוע, משהו כזה. עלה לי רעיון גאוני בראש. אז זאת התחפושת שלי, ושזה לא יטעה אתכם, כי זה הרבה יותר מתוחכם ממה שאתם חושבים. הורדתי את הדרגות שלי. אתם יודעים מה? נעשה את זה מעניין. אני אצמיד בתגובות את התגובה שצדקה. למה התחפשתי? בוא נראה מי יצליח לעלות על זה, כי זה די קשה. יש לכם כאן רמזים, יש לי פאוץ' אני אוריד את המשקפיים. תדמיינו שאני מחזיקה מיקרופון ביד. אז חשבתי שזה יכול להיות נחמד אם אני אבוא מחופשת להופעה. אגב, למה התחפשתם בפורים? זה הזמן לגלות, אני יודעת שיש כאלה שלא אוהבים לגלות, אבל זהו, נגמר פורים. תנחש למה התחפשתי? לחיילת שלי. חי בסרט. היה מת שאני אהיה חיילת שלו. יאללה, אור מוביל אותנו להסעה שלנו. הסעה? מה לא פורים היום? למה לצעוק? הנה המיניבוס שלנו. וואי, אור, אתה מחורפן היום. איב, למה התחפשת? תנחשי. אני חשבתי נהגת מרוצים. קבלו את הלוק. אחות של מתן. התחפשתי לעצמי. הופה, התחפשה לעצמה. ראית איזה רמה? התחפשה לזה מהאירוויזיון. מי? הבניבי. מה? הבני בי אבו אבב. כן, היא חפשה אב... מה? מי זה? איזר כהן. אבל אתם בכלל לא דומים. מה לא דומים? הנה. מה, רק בשיער? זהו. זה אבא שלי. באמת? כן, אם לא ידעתם, כן. יש לנו כאן אוהל שבו אנחנו מתארגנים. זה היה מאחורי הקלעים. פגשתי כמה חברות. תגידו, I love love. לדני יש את המרץ שלי, איזה מהמם. פעם נוספת בבלוג. נכון, פעם שנייה. מתרגשת עמית? כן. אמא, היא הולכת לשיר לנו, הזמרת. אומי גאד, אני עולה לבמה. אימאלה, כמה אנשים יש כאן? אימאלה, וואו. תגידו היי לבלוג. אימאלה, נס ציונה, אתם מדהימים, יואו. נס ציונה, תשמיעו כאן. כפיים בכוכבי הטיקטוק! הגענו! הלוך, היא יוטיוברית!